או ליירט אותם, או לרדוף את המחבלים והמפקדים שמתכננים לבצע אותם, וכך אנחנו נמשיך. אוקיי, אז כיוון שהשנה לא הלכנו לטיול אוהלים, ואיזה פעמיים תכננו לצאת לווילה, וגם זה לא יצא, וגם הילדים שעוברים גדולים הם פה ושם יוצאים חברים, אנחנו גם ככה בלחץ, אז כאילו אנחנו תמיד רוצים שהם יהיו לידינו. אז אנחנו ככה מנסים לבלות באזור. אני יודעת שיש הרבה שיוצאים ומטיילים, אבל לא יודעת מעדיפים להיות באזור. אז אנחנו ככה דבוקים לחדשות לראות שהכל בסדר, מתי ואיפה אפשר לצאת. אז עכשיו אנחנו הלכנו, לקחנו את הילדים, הלכנו אנחנו הולכים לעיר, תראו איזה יופי. אנחנו הולכים למרכז העיר, בירושלים, יש אוויר מדהים מדהים. מה שכן בירושלים התחיל להיות לחות. אז אנחנו עכשיו הולכים לכיוון שוק יהודה. מה היא רצתה שנאכל? כנאפה, הנה. וזהו. לבשתי בגד בסטייל שוק, איתורים, מימונה, גילי חישוק, מטפחת סטטו. אמרתי לכם שלכל סט בגדים יש לי סטטו תואם, אז על אותו רעיון. יפה. כאן נראה לכם את השוק מהצד השני. כאילו הכנסתי ללאון לשירותים, תראו איזה יפה פה. בואו אני אראה לכם איך איך. מסעדה מושלמת. זו המסעדה. עכשיו אני לא יושבת כאן, אבל אני יושב כאן. אני אעשה לכם סטורי. עכשיו עצרנו פה לעשות בביט תרומה לחיילים הצדיקים שלנו, הכנסת ספר תורה. אוקיי, אז אמרנו, הסכימו פה שאנחנו נעשה כזו חלוקה. במקום שכולנו נקנה כנאפה, אנחנו קונים כנאפה אחד ומתחלקים איתו. אחר כך אנחנו הולכים לנונה ומתחלקים בנונה. אחר כך אנחנו הולכים לחלטי ומתחלקים בחלטי. ואחר כך הולכים כנראה להמבורגר. בקיצור, 4 מנות במקום שלקחת כאילו לאותו דבר, אנחנו עושים חלוקה של 4 מאכלים שונים, וזה מה זה מגניב, וזה כיף, וזה מעביר את הזמן. בקיצור, אני ממליצה לכם, זה מה שעשינו ביום שוק שהיינו פה בזמנו. אז טוב, יאללה נתחיל. אוקיי, אנחנו הולכים לכנאפה ירושלים. גלידה? אתה יכול לחצות לנו ל4? לא, מה? עם סכין. לא, לא. תודה. הכי טעים. אוקיי, עכשיו אנחנו הולכים לאכול ג'חנון בר. זה באזור של ה... זה גם בשוק, זה באזור השני. יש פה גם כנאפה בשרי. אנחנו צריכים עמדה כזו בבית. מה? של מלאווה. זה התוספות של הג'חנון בר.
מגיעה. איזה רעיון, כן? אתה מה הוא עושה? תראה, נהיה עיגול. אנחנו צריכים לקנות סיר כזה. אשכרה. אחרי פסח. מימונה. מימונה ונונה. חמוד. אתם רואים את המיקסר הזה? זה. מגניב. כל הכבוד. תעשה לו ככה. תראו את הבצק. שבע בצקים אמרת? שבע קמחים. תהליך של 72 שעות. תהליך של 72 שעות. הוא הבעלים. למה הסכמת איתי שאמרתי מימונה? טוב, זה איציק, והוא סיפר לנו שהוא נסע לבלגיה ואכל מאלה, הלך לרובע המרוקאי ואכל שם מאפה מחריד, ואחר כך הוא התחיל לפתח אותו, הוא הגיע לארץ עם המיקסר הזה שהראיתי לכם, ומשבע קמחים הוא הולכים את הבצק המטורף הזה, ויצר בעצם משהו מטורף שאני פה נראה לי בפעם הרביעית של הנונה, ונונה זה סבתא שלו, זכרונה לברכה. הוא אומר שיש כאן מאכל שנקרא מנונה, אז זה משהו משהו והוא נגמר, אז אנחנו כנראה ניקח מחניודה או שניקח מאפה פטריות. נראה לי מאפה פטריות כי כבר אכלנו את המחניודה. אז יאללה, אני אראה לכם. יאללה, מי בוחר עכשיו? אז למה? בוא נראה אם יש פה למה. ממש טעים, חברים. טוב, זה איציק, והוא סיפר לנו שהוא נסע לבלגיה ואכל מאלה, הלך לרובע המרוקאי ואכל שם מאפה מחריד, ואחר כך הוא התחיל לפתח אותו, הוא הגיע לארץ. חשבנו על 4 מנות, בסוף זה נגמר ב3 כי כבר היינו ממש מלאים. היה ממש ממש טעים, חבל על הזמן. היה כיף ומגניב, כל אחד בחר משהו אחר, וגם מה שהיה מגניב בזה, שבגלל שכל אחד בחר משהו אחר, אז הוא בחר דברים שהוא אוהב, אז פתאום אתם אוכלים דברים כאילו שבכללי לא הייתי בוחרת. אותם לדוגמה, מאין בחרה כנאפה ועל זה היה קוקוס וכל מיני שוקולדים ודברים שבחיים לא הייתי בוחרת את זה, וזה היה ממש ממש טעים. ואחר כך אכלנו את ה... אימאלה, את המלאווח הזה, מלא קשקושים. בחיים לא אכלתי מלאווח עם על זה כוסברה ובצל ירוק, ביצה, טחינה, מגניב ביותר. אחר כך אכלנו... את המנפיס, תדר בחר הזה עם כל מיני תוספות בפנים.
ועם בטטה ושתייה משונה, פנטה כזה בעצם טעם פירות, משהו כזה. וזה היה ממש כיף וטעים. בקיצור, היה כיפי. תעשו את זה גם.